שלום רב לכם תלמידים יקרים, אני שמח שהצטרפתם אליי, אני אביחי בן לאה, והיום במסגרת חוק וחברה בתנ״ך נלמד את הנושא סדרי שלטון. אני מזמין אתכם לפתוח יחד איתי את ספר דברים בפרק י"ז, אנחנו נלמד את פסוקים ח' עד כ' בלבד. מה נעשה היום בשיעור? קודם כל נחזור קצת אחורה לפרק אחד לפני, לפסוק י"ח בפרק ט"ז, ונדבר קצת על מהם סדרי שלטון. נעשה קצת סדר בנושא של הכרעת סוגיה משפטית, איך עושים את זה לפי החוק. נדבר על השדה הסמנטי של המשפט שמצוי כל כך בתוך יחידת הפסוקים. נדבר על עונשם של מפרי החוק, וניתן משימה קצרצרה לסיכום חלק א', שלאחריה נעבור לחלק ב', ואני כמובן מזמין אתכם להישאר איתי גם לחלק ב', ששם נמשיך את חלקו השני של הפרק, שיעסוק בחוק המלך. אז נתחיל? אוקיי, שימו לב. כשאנחנו חוזרים לפרק הקודם, שלפני פרק י"ז, פרק ט"ז, אנחנו קוראים בפסוק י"ח את המילים הבאות. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך ולשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. כבר בפרק הקודם, בסופו, אנחנו מתחילים להיחשף לחוקים שעוסקים בסדרי שלטון. מה עם סדרי שלטון? בשביל לדבר רגע על סדרי שלטון, בואו נלך קצת לטיול אחורה בזמן. החברה האנושית הקדומה הייתה חברה של ציידים, שהתהלכה בטבע, צדה וחיפשה מזון. בתקופה הזאת הם למעשה חיו חיי נוודות. עוברים ממקום למקום ותרים אחרי מזון, גם מן החי וגם מן הצומח, וברגע שנגמר באזור המזון, האנשים המשיכו ללכת הלאה. לאט לאט, אותה חברה הפכה לחברה חקלאית, הבינה בעצמה איך לנטוע, איך לגדל יבול חקלאי, ומבלי ללכת במרחקים ארוכים, להישאר באותו שטח ולהפיק ממנו את המירב, גם בגידול של צומח וגם בגידול של חי, כמו ראיית צאן, וגידולים חקלאיים. אותה חברה עם הזמן הפכה לחברה עירונית, חברה שבונה בתי קבע, מאבן ולא מחול ומקש. ולאט לאט אותה חברה הפכה לציוויליזציה של ממש, עם מערכת מפותחת של שלטון, של הנהגה, של גורמים חברתיים שפועלים בתוכה ומנהלים אותה. אותם גורמים, בדמותם המוקדמת, היו זקני השבט, למשל, שהיו אחראים על ההנהגה של אותה חברה קדומה, ולענייננו אותה חברה מקראית של העבריים, שהתחילו מבני יעקב, 12 שבטים, יצאו ממצרים, הגיעו לארץ ישראל, ולאט לאט עד שהם הגיעו לשלטון מלוכני. אז כשאנחנו מדברים על סדרי שלטון, אנחנו למעשה מדברים על אותם חוקים הקובעים לאלו גורמים עלינו לפנות כאשר אנחנו רוצים להכריע בסוגיה או עניין מסוים. אז בפרק ט"ז ופסוק י"ח התחילו לנו שם החוקים, ובחוקים האלה מוזכרים שופטים ושוטרים, שהם שני גורמים בחברה שאמונים על הצדק, על שפיטת העם, שיפוט, בתי משפט. עכשיו אנחנו נעבור לפרק שלנו, שנמצא במרכז השיעור שלנו, ובחלק הזה, בחלק א', אנחנו נקרא רק את יחידת הפסוקים ח' עד י"ג, ושם המחוקק למעשה נותן לנו הצצה להכרעה בסוגיות משפטיות. אז בואו נקרא בבקשה, עיניים בטקסט, אני ממליץ לכם, זה יעזור לכם להבין טוב יותר עם הקריאה שלי. כי יפלא ממך דבר למשפט בין דם לדם, בין דין לדין ובין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך. וקמת ועלית אל המקום, אשר יבחר אדוני אלוהיך בו. לפני שאנחנו מתקדמים הלאה, בואו ננסה להבין את הפסוק הזה, את פסוק ח'. כי יפלא ממך דבר, זאת אומרת, יש עניין שאתה לא בטוח בו, הוא נפלא ממך, הוא גדול ממך. אתה לא בטוח לגביו, אתה צריך בו הכרעה. אם יש עניין כזה, בנושא של דם לדם, שימו לב לשקופית, דם לדם, בענייני פציעה, יש סוגיה שאתה לא יודע להכריע, בענייני פציעה, רצח ושפיכות דמים. או בין דין לדין,
בענייני ממון או יחסים כמו נישואים, גירושים, קנייה, מכירה של אדמה או של חפץ, אם אתה לא בטוח בסוגיה הזאת. גם בין נגע לנגע, בענייני בריאות וחולי. אתה צריך לקום ולעלות למקום שבו יבחר אדוני. המקום הזה כמובן זה בית המקדש שנבנה בירושלים בימי המלך שלמה. מה עליך לעשות שם? פסוק ט', ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם, ודרשת והגידו לך את דבר המשפט. זאת אומרת, באותו מקום שאלוהים יבחר בו, בית המקדש, נמצאים שם כהנים שהם שבט לוי, וגם שופט, השופט שמכהן באותם ימים. לרוב, שופט היה מלך. בתקופת המלוכה, אחד התפקידים של המלך היה לשפוט. וגם בהיעדר מלכים, או במקביל למלכים, היו אנשים שתפקידם לשפוט. בתקופות היסטוריות מסוימות, הייתה זו העדה, השבט, או זקני השבט, או חורים, הם כל מיני בעלי תפקידים שהיו במסגרות השבטיות. ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך, מן המקום ההוא אשר יבחר אדוני, ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. מה שהם יגידו, עליך לעשות. מוזכרים פה כהנים, לוויים, שופטים. אנחנו מניחים שהלוויים מוזכרים פה רק כשבט שממנו יצאו הכהנים. זאת אומרת, לא הלוויים הכריעו את המשפט, אלא כהנים לוויים. זאת אומרת, כהנים משבט לוי. שהם משרתים בבית המקדש, כמובן. אני בפסוק י' א', אתם מוזמנים להיות איתי בטקסט, על פי התורה אשר יורוך, ועל המשפט אשר יאמרו לך, תעשה. לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. שימו לב לשתי הדגשות פה. קודם כל, גם הכהנים, גם השופטים, ההכרעות שהם ייתנו לך בנושא של דם או דין או נגע, הן הכרעות לפי חוקי התורה. זאת אומרת, אותן דמויות, אינסטנציות חברתיות, בעלי תפקידים, צריכים ללמוד את התורה, לדעת את חוקיה, את חוקי האל, ובאמצעותם להכריע בסוגיה שאיתה באת בפניהם. ואתה צריך לעשות בדיוק מה שהם יגידו לך, ולא לסור ימין ושמאל. זאת אומרת, ללכת ישר ולעקוב אחר הצעדים שלהם, אחר ההנחיות שלהם, מבלי לסגת ימינה או שמאלה. זאת אומרת, לא לשנות שום דבר ממה שהם אמרו. ושימו לב לפסוק הבא, פסוק י' ב'. והאיש אשר יעשה וזדון בכוונה, לבלתי שמוע אל הכהן העומד לשרת שם את אדוני אלוהיך, או אל השופט. אם הוא בכוונה לא מקשיב לה, למה שהכהן הנחה אותו השופט. ומת האיש ההוא, וביארת הרע מישראל. וכל העם ישמעו ויראו ולא יזידון עוד. ועוד רגע נרחיב על העניין הזה של פסוקים י' ב' י' ג', יש לכם שקופית מוכנה בנושא. זאת אומרת, שהחוק הזה בא לומר לך, אתה לא יכול להחליט לבד בהכרעה של סוגיות משפטיות מכל סוג. דם, דין, נגע. אין לך את הסמכות לעשות את זה. יש בעלי תפקידים בשירות האל שפועלים על פי חוקיו ומצוותיו והלכותיו, ואליהם אתה צריך להגיע כדי להכריע בסוגיות הללו. והם, מה שיורו לך, מה שיגידו לך וינחו אותך, אתה מחויב לעשות. בפסוקים האלה שקראנו, מח' עד י' ג', אנחנו מצויים בשדה סמנטי של משפט. שדה סמנטי הוא תחום חיים, כמו שיש תחום חיים של כלכלה וחברה וחינוך. יש גם תחום חיים של משפט. איך אנחנו יודעים שהפסוקים האלה באים ממשפט? מעבר לזה שאנחנו מדברים על ספר דברים, שהוא ספר חוקים מובהק, הסוגה הספרותית של התנ"ך הזאת, הז'אנר, הוא ז'אנר של החוק, אבל מעבר לזה, כשאנחנו רוצים לזהות קטעי חוק, גם כשהם משולבים בפרוזה, למשל בספר בראשית, או בספר שמות, גם כשהם משולבים בנביאים ובכתובים, אנחנו מזהים את החוקים האלה לפי אוצר המילים שלהם. והפסוקים שקראנו, יש לנו אוצר מילים מתחום המשפט.
המילה משפט מוזכרת שם, דין, ריבות, ריבות זה מריבות, ריב. כתוב, דברי ריבות בשעריך, שער זה עיר, זה ביטוי לעיר בתנך. אם יש לך מריבה בשער שלך, בעיר שלך, תבוא להכריע אותה אצל השופטים ואצל הכהנים. אז גם המילה ריבות, ריב, מוזכרת פה בהקשר של משפט, שופט כמובן, המילים דבר המשפט שמוזכרים בקטע, מוזכרות בקטע, הם הכוונה לחוק, דבר המשפט הוא החוק, ההכרעה, גזר הדין. שכתוב, לא תסור מן הדבר הזה, אל תעשה עבירה, אל תסור מהחוק שאמרו לך לעשות, לפעול לפיו. וזדון זה כמו להגיד בבית משפט, להאשים מישהו, להגיד, עשית זאת בכוונה תחילה. זה זדון. זוכרים שאמרתי לכם שהתייחס לפסוקים י"ב וי"ג? אז הפסוקים האלה עוסקים בעונש של מי שלא יקשיב לכהן, או לא יבצע לדבר השופט. וכתוב כך, ומת האיש ההוא, וביערת הרם ישראל, וכל העם ישמעו ויראו ולא יזידונו. ומת האיש ההוא, זה העונש, העונש של מי שיפר את דבר הכהן והשופט. וביערת הרם ישראל, זאת מהות האנישה, זאת התכלית שלה, המטרה שלה. המטרה להרוג את האדם הזה, כדי לבאר את הרע, שלא יעשו עוד כמור, שהתנהגויות רעות כאלה לא יהיו בעם. וכשכתוב, וכל העם ישמעו ויראו, ישמעו זה באוזן, יראו זה יחששו שיקרה להם דבר כזה, המטרה היא שתהיה עדות למוות של אותו מפר חוק, שזה ירתיע אותם, אנחנו רואים את זה בתוצאה, ולא יזידון עוד, לא יתנהגו יותר בצורה כזאת שבכוונה יפרו את החוק ולא יפעלו לפיו. זאת אומרת, ההערות שכתובות לנו בפסוקים י"ב וי"ג, נועדו להטריע את העם כשבא הוא מכיר את החוק לראשונה, הוא פועל לפיו. אז העונש הוא מנגנון התראה של החוק. כך הוא מצדיק את עצמו ואומר, תפעלו לפי, לפי מה שאני אומר, כי אם לא, יהיה לכם רע. אז לסיכום החלק הזה, אנחנו נגיד שפסוקים ח' עד י"ג, הם חוקים שבאים לכונן סדרי שלטון, סדר בעם למי ללכת בכל סוגיה, ובסדרי השלטון האלה הכרנו את השופטים ואת הכהנים. קפצנו רגע לפרק ת' זין וראינו שם שיש שם גם שוטרים. יש לנו דמויות שונות בחברה שאמונות על עשיית סדר בכל מה שקשור לחוק, שחלילה אנשים לא ייקחו את העניין לידיים, ובחלק ב' שבעוד רגע אזמין אתכם להישאר עליו, שם נעסוק במלוכה, בסדרי שלטון של מלך. אז לסיכום החלק הזה, אני משאיר לכם פה שלוש משימות קצרצרות, שאלות קצרות, שיעזרו לכם להבין את החוק יותר ולהעמיק בו מכיוונים אחרים. אנחנו סיימנו את החלק הזה, ואני מודה לכם שהייתם איתי, ואני מציע לכם ומזמין אתכם לקחת חלק גם בחלק ב' של השיעור, שעוסק בפסוקים הבאים של אותו פרק, לבחינת הבגרות. נתראה בעוד רגע, להתראות.